אני חושבת שיום האישה הבינלאומי הוא יום מאבק, שזאת הזדמנות לציין את כל המאבקים. מה שכן חשוב לקשר בין כל המאבקים, המאבק המעמדי, המאבק הלאומי, המאבק המגדרי, המאבק הפמיניסטי, קישור בין הדברים, קישור המאבקים ביחד, זה מה שעושה היום הזה יותר, יותר חשוב בעיניי. דווקא כנשים לא יכולנו להישמע לקולו של חבר הכנסת משז, שקורא לנשים להסתפק בגידול ילדים ולנהל את משק הבית. במקום בזבוז כסף לנשק ולכיבוש, תשקיעו בחינוך שהולך ומתדרדר במדינה. תשקיעו בבתי חולים ובסל הבריאות שהולך ומצטמצם. תשקיעו ברווחה, בהקמת מפעלים שיעסיקו מובטלות ומובטלים. אבטלה! לא! עבודה! כן! אבטלה! באנו לכאן היום נשים ערביות מהגליל ומהמשולש ונשים יהודיות מתל אביב וממקומות אחרים כדי להפגין ביום האישה הבינלאומי ולטבוע את התביעה המרכזית שלנו, וזה פתיחת מקומות העבודה בתנאים הוגנים כלפי האישה הערבייה. זאת בעינינו הדרך היחידה לגאול את החברה הערבית ממצב העוני שהגיע ל-57%. אנחנו סובלים כאן ממדיניות מפלה, ממדיניות שהעדיפה את הגלובליזציה, את בעלי ההון, על חשבון הערבים ועל חשבון הפועלים באופן כללי. עבודה! כן! אבטלה! לא! עבודה! כן! השמאל בארץ במשך שנים רבות החזיק באיזושהי צורה של תורת שלבים שאמרה, קודם נעשה שלום, אחר כך יגיע מאבק חברתי, בהמשך יהיה גם מאבק סביבתי, ובסוף בסוף בסוף נגיע גם לענייני נשים. תפיסת השמאל שלי היא אחרת. אני חושב שאנחנו צריכים להיאבק בהחלט נגד כיבוש ובעד שלום. אנחנו צריכים בהחלט להיאבק היום בעד העניינים החברתיים, בעד זכויות העובדים. אנחנו צריכים להיאבק בהחלט היום בעד ענייני סביבה, למען הגנת הבריאות האנשים, נגד המזהמים הגדולים והאינטרסים המזיקים שלהם, וגם למען ענייני נשים. אנחנו את כל המאבקים האלה צריכים לעשות יחד. יש קשר בין המאבק לשוויון נשים לבין המאבק החברתי, הפוליטי והסביבתי. במציאות שבה כל כלי התקשורת מנסים להסביר לנו שהפתרון היחיד זה או יהודים או ערבים, או להרוג יהודים או להרוג ערבים, אני חושבת שהתפקיד שלנו בארץ הזאת להביא את המסר המשותף של נשים יהודיות וערביות גם בעניין השלום וגם בעניין השוויון. זה נכון שאנחנו מתמודדים מול כוחות מאוד חזקים, כוחות של הגמוניה מאוד דומיננטית בחברה הישראלית, אבל אנחנו צריכים להבין שבתוך ההגמוניה הזו יש לא מעט צדקים. יש לנו גם לא מעט אפשרויות פעולה. הנה למשל הטלוויזיה החברתית היא מודל נהדר של פעולה שמאפשר לנו בכלים של החברה המודרנית להביא גם מסרים אחרים לציבור של אנשים מתעניינים. יש לנו כלים נוספים, יש לנו אפשרויות נוספות, יש לנו יכולת לייצר חיבורים בלתי צפויים ולא שגרתיים בין יהודים לבין ערבים, בין פעילי סביבה לבין לוחמי שלום, בין נשים לבין גברים. החיבורים האלה יוצרים את הרקמה האנטי-הגמונית, את הרקמה שיכולה להציע לחברה הישראלית אלטרנטיבה אחרת. זכויות של מה? זכויות עבודה כנראה. הבדלה למה זה בכלל? אני לא יודעת. לדעתי שיתנו להם זכויות בעבודה. אני חושבת שהדרם של כמה וכמה ארגוני נשים מהאירוע היום, זה מראה על המודעות
על חוסר המודעות הפוליטית ועל האשליה שחלק מהאנשים חיים בה, שאם אנחנו נאבק נגד אלימות נשים, אז זה מספיק. אם נאבק נגד אלימות מינית נגד נשים, אז בעצם אנחנו עושים את השינוי החברתי. רוב הנשים, ארגוני הנשים האלה, מתעלמים מעצם זה שהכוח הכלכלי הפוליטי שנמצא בידי השולטים, הוא אותו כוח שמחליט על החוקים, הוא אותו כוח שמחליט על הזמן שידור ברדיו ובטלוויזיה, הוא אותו כוח שמשרש הערכים הפטריארכליים בתוך החברה. לקחו את היום הזה וסרסו אותו, כלומר במקום יום מאבק הפכו אותו ליום שמחלקים לנשים מוצרי קוסמטיקה, וליום שעושים לנשים כל מיני פעילויות לשיפור ההופעה החיצונית. ואני חושבת שבכך בעצם מוציאים מיום האישה את המהות החשובה שלו, המעמדית, החברתית, הפוליטית. ויום האישה היה ויישאר תמיד יום מאבק פוליטי של נשים שרוצות חברה טובה יותר.